שלום לכם. הבוקר בא לי לעשות לחמניות. קמח קוסמין מלא, קמח חומוס, שיבולת שועל. המילוי יהיו חצילים שרופים על האש, פלפלים שרופים על האש, שום קונפי, ועשב כזה או אחר שעוד לא החלטתי אם אני דוחף פנימה, אם זה בזיליקום או פטרוזיליה, כל מה שמדבר עם הירקות שהזכרתי לעיל. לעבודה. לגבי הקמחים, מכיוון שהם קמחים בעייתיים, אז אני אוסיף להם מים פושרים על מנת ש... הם יתרקחו, בפרט הקמח חומוס. מים שהרתחתי, קצת הצטננו, לכן אני גם לא מוסיף בשלב הראשון בכלל שמרים, אני עלול להרוג אותם. אחרי שהקמח יתרקח, אז אני אוסיף שמרים ונמשיך כרגיל. יש לי כאן 800 סיסי מים על קילו של הקמחים. אני אצוק לכאן בסביבות ה-500 מים די חמים, ונראה מבחינת ספיחת הנוזלים של הקמח הזה. איפה אנחנו? פה. יפה. להזין קמח. גם קמח החומוס וגם קמח הקוסמין עברו נפה קצת יותר גסה מהרגיל, אחרת הם לא היו עוברים את הנפה העדינה. נותן לזה ככה להיטמע לאט לאט. אני רואה שספיחת המים מאוד מאוד גבוהה, נוסיף את שארית המים. זה 800 סיסי בינתיים. יכול להיות שאפילו נצטרך לראות להוסיף. נוסיף את הגורף מהקירות. בדקתי את השמרים שלי, רואים שהם עבדו נהדר. סליחה, אלה שמרים טריים ובכל זאת. הוספתי להם קמח וסוכר. עכשיו, לפני שאני מוסיף אותם, לבדוק את החום של הבצק, החום נעים. כאן שמן בזיליקום, עלי בזיליקום שטופים ומיובשים תחת נגבות במשך שעות. נכנסתי אותם לתוך בקבוק. למה יש פה אלומיניום? כדי שהשמש לא תגרום לעלים לתסיסה, לקלקול. נבדוק כאן, תוך הכלי. גם העלים התווספו. בסדר גמור. וכף של מלח. כף יותר מדי.
נשים את הפית ונראה. זהו. מספיק עם הדישה. עכשיו ניתן לזה לתפוח. צריכו לי קצת צרדת. ניתן לזה לתפוח. יכול לקחת אפילו שעתיים, אני מניח. לא יודע. ואחרי זה נמשיך הלאה. יש לזה כובע יהודי. יש לי כאן את השמן בזיליקום. נו, ידידי. בתוכו יש עלי בזיליקום. מה שאני אעשה, אני אדוג עלי בזיליקום ואוסיף לטופו. כמובן קצת שמן בזיליקום לא יזיק. זהו. ציבול מלח. פלפל שחור. כמון. כמון, כוסברה, שום גבישי. טוב, נתנן קצת, לא כל כך, אבל בכל זאת. אם זה יתקרב לגמרי יהיה קשה לראות את הקליפה. עכשיו לא נסיר אותה בכל זאת. לא נעים שיהיה בפה ייכנס, תיכנס קליפה שאי אפשר ללעוס אותה ואז פשוט אפשר להשתנק. כשאני עושה סלט עם סלט מחמצים אני בשום פעם ואופן לא קולה ככה. אני פשוט צורש עם מבאר ואז אני מקבל גלזורה שלמה של פלפל. אבל פה אני דווקא רוצה את הטעם השרוף. טוב, מה אנחנו מכניסים? את החציל? אני לא רוצה ללוש אותו עד מוות, לכן התחלנו אותו בפולסים. כאן, כמו שאמרתי, נקבו המים. שום, הטבלנים נמצאים כבר בטופו. זהו, מספיק. נרבב היטב, לטעום, לשפר טעמים, זה המילוי של הלחמניה.
נכון תבלין, אגוז מוסקת. לא יותר מדי. היות וההטמעה של הירק בטופו לא הייתה לטעמי מספיק טעימה, אז הכנסתי את כל המסה לתוך המז'מיץ. עכשיו לכאורה, למעשה יותר נכון, כל הטופו נטמע בתוך המסה, עכשיו זה יותר טעים, בתקווה. מה שאנחנו רואים פה שחור זה העלים של הבזיליק. מעולה. ידידנו הבצק, ריח יוצא דופן בחמיצותו. אני אוציא את הבצק על השיש, נלוש אותו קצת, נחלף למנות, נתחיל לעשות לחמניות. הבצק מאוד אלסטי, וופה, נדבק לידיים, נאלץ לקמח אותו. מאוד חם. טוב, נכניס אותו למקרר, אי אפשר לעבוד איתו ככה. נשלח את הבצק, קימחתי אותו מלמעלה, אני אשלח אותו לקירור לאיזה שעה. נשקע פה את האמצע. אי אפשר לשחק עם זה הרבה מכיוון שזה דביק, הבצק הזה דביק, והוא ודאי שלא מתנהג כמו בצק חיטה. זה כל מה שאני עושה. לתוך התבנית. עכשיו, נכון שהחומר בולט, אבל אחרי ההטפחה הוא מעט יסגר, ואני גם רוצה שיראו אותו מבחינה אסתטית. כמו שאמרתי, זה לא איזושהי לחמנייה של אופה מדופלם, ככה בא לי לעשות את זה. זהו. אחרי ההטפחה, אחרי האפייה, נראה איך שזה יוצא, בתקווה. ואחרי הכדרור, אני טובל בקמח שנמצא פה על הנייר, והסיבה היא שאחר כך שאני פותח, שלא ידבק לי. זה שיש. שאני יכול להרים אותו, להניח אותו. זה. מצוין. טוב, קודם כל אני צורק שמן בזיליקום. מרוח את הלחמניות מלמעלה. רואים? נסגר מהתפיחה, מהתפחה. בתוך התנור יש לי תבנית ובמקפיא קוביות קרח. למרות שאני מורח שמן, אני גם אכניס לתוך התנור קוביות קרח. יש שמכניסים מים בוטחים, התנור חם יותר מהמים, אין השפעה גדולה. לעומת זאת קרח, בגלל הפרשי טמפרטורה, נגיב מיידית בעדים, וזה מה שאני רוצה שיהיה. גם על המילואים. אני שם שעון על חצי שעה בערך. לא, נשים על 20 דקות,
ונעקוב אחרי זה, טמפרטורה התנור 180 מעלות, זה הדבר היחיד שאני יכול להגיד, 180, שם 20 דקות, נראה. כמו שאמרתי, קרח, כמובן שאני לא שם מהפלסטיק, כן, בעל מגזימה. זהו, תפוי, לשני הצדדים, טעים. ליד צפיפות חייבים גם להפוך לצד השני, אחרת הקירות לא יהיו אפויים. נהדר. לא. מה שקיוויתי זה מה שקיבלתי. נתקרר, נפרוס, נטעם, נהנה. הגיע הזמן לפרוס. יופי, ממש יופי. נפוי למהדרין. עם המילוי. זהו. לחמניות מקוסמין, קמח, חומוס, שול לשועל. זה הבצק. המילוי זה טופו, פלפלים, חצלים. תאבות, תהנו. אני בטח. וזה גם בריאות.